ברוכים הבאים לספרות, וואלה בחרת נכון, אתה תעבור את הבגרות. פן השכונה בחור חדש, זה ככתוב. בונה אורח דגול, לא תעסיקו לולו. במגמה שלנו כולם כמו אחים שלך, אין מקום לציניות אז בחוץ תשירתה. מדרשים, שירים, ספרים, הכל 100. בוא תצליח, בוא נריע. כמה טוב שבאת, וואלק מגמה קדושה, כל שיעור זה סטלה. אז יאללה, welcome to ספרות, welcome to ספרות. איזה כיף יעני, כמה מגמות עברתי, התחלתי מגמת היסטוריה, לא החזקתי שם יומיים. תשמע ממש ראיתי פיזיקה הם לא נורמליים, כנס להם באמצע הם יאכלו אותך כמו קניפלים. במדמח לא שרדתי את המבחן, ארץ עושים כובע כל סיור קטן, כימיה מתוקשבת, מה זה בכלל? בספרות עושים חיים עם נחמן. הלל נחמן? אומר לך חיים נחמן. ערן נחמן? אומר לך חיים נחמן ביאליק. תשמע הם אדירים, כל הזמן כותבים שירים, חרוזים ופתגמים, לא לומדים למבחנים, גם משקיעים עובדים ואז שמים את זה בגירה. למה? הם שומרים את זה לפרגונוש בעוד שנים, וכולם צוחקים ממה שהם אומרים. הם חתיכים יפים ומוכשרים, יש להם אחוות אחים ואין דבר כזה בושות, חזקים עצמאיים כי הם גברים עם רגשות. מוטיב תפוח. כמה טוב שבאת, וואלק מגמה קדושה, כל שיעור זה סטלה. אז יאללה, welcome to ספרות, welcome to ספרות. יופי! קראת, ניתחת, שיננת? עוד מעט. הביא לך את האנטיגונה? למדת? אהבת? מה אנטיגונה? ראית לך זה מילה ארוכה רצח. מה? שנים למדנו פה עגנון, הצג, רחל וחווה. עצור הכל. עברת מקולנוע? לא. בטוח? כן. נודר? אסור. שמע, רובי מלמד גם כאן. רובי, אוקיי. אז כן עברתי. אני לא מאשים אותך לרובי, יש קסקט קלאס. רגע, בוא נדבר על הציון שלי בתעודה. זה בטוח, עוד מוטיב תפוח, גישת רוח. תראה, זה לא שיש לך מגמה אחרת ללמוד בה. ניסית כבר הכל. בוא תלמד שירים של נתן אלתרמן, פה פינת קפה פרחים על השולחן. זה מה זה? כן, זה רובי קומר. זה עוד לא הזמן. נחמן ביאליק. אז עברת מקולנוע. נכון. כמה טוב שבאת, וואלק מגמה קדושה, כל שיעור זה סטלה.